מפגין נגד, נגד המבצע בעזה. ההתנהלות של הממשלה היא, היא לא נקייה, לא מידתית, ואני חושב שהיא לא זהירה מספיק, מהרבה בחינות. השיקול של הבחירות הוא, אי אפשר להכחיש שהוא, שהוא שיקול מאוד, מאוד מרכזי ופסול בעיניי. אחמד ג'אברי קיבל לידיו את הטיוטה של הסכם השלום, בן אדם שהוכיח שהוא מוכן ללוות הסכמים עד הסוף. צה"ל לא הסכים לקבל את זה, ובראשות ברק ונתניהו, כדי להבטיח את כיסם עבור ברק שיעבור את אחוז החסימה, בוצע החיסול הזה כמהלך של הסלמה מכוונת, והייתה דרך אחרת, ואנחנו פה להגיד די להרג, די לקטל בשני הצדדים. בשלב זה זה חשוב שיהיו לפחות כמה קולות שיהיו קולות כנגד מלחמה באשר היא, כיוון ששום דבר טוב לא בא מעולם מאף מלחמה. רוצים עוד הסלמה, לעצור את המלחמה. לא מוכן לשים עליי מדים ולהצטרף למסע, למסע האלימות הזה שלא עסיק שום דבר. פשוט אין לי טיפת אמון בממשלה הזאת. לא מרגיש, בעיקר, יותר מכל דבר אחר, אני לא מרגיש שעשו שום דבר כדי להימנע מהמלחמה הזאת. אני חושב שיש איזו שאלה שאף אחד מאיתנו לא יכול להיות פטור ממנה, וזה לאן כל זה מוביל. איפה אנחנו נהיה מול הפלסטינים, מול החמאס בעזה, בעוד 5 שנים, אם לא נעשה איזשהו צעד וניקח יוזמה מדינית וננסה לפתור את העניין הזה באמת. אין לי שום כוונה להשתתף במלחמה הזאת. וריאציות של המלחמה הזאת נגד הפלסטינים אנחנו ראינו כבר בשורה של מקומות, בשורה של דרכים. המלחמות הן תמיד מתוזמנות, קרוב לבחירות בשביל להשיג הישגים. אנחנו מראים מאוד מאוד מאוד, ממש ברגעים אלה, את התנאים שאפשרו לנו אי פעם לצאת מתוך המצב הזה.